בשבועות האחרונים הפך החרם מנושא שכמעט ולא מדברים עליו לנושא חם. למרות שאנחנו לא אוהבים זאת, ההשוואה בין מה שקורה כאן לבין מה שקרה בדרום אפריקה הפכה למקובלת בעולם. שם שלטון ההפרדה התמוטט בזמן שרוב מוחץ של הלבנים עדיין תמך בו. ההנחה שהציבור הישראלי יסכים מרצונו להפסיק את השליטה בעם אחר ללא לחץ חיצוני נתפסת כשגויה. בתקשורת הישראלית מציגים את פעילי החרם כאנטי-ישראלים ואף אנטישמים, אבל לא ממש שמענו את כולם. The Netherlands is one of the core members of the European Union, and Israel has always relied on the Netherlands to as a base for support, and that even in the Netherlands right now major companies are starting to disinvest, and the reason for this has a lot to do with the war against Lebanon in 2006, the war against Gaza 2008-2009, and then the attack on the Gaza Freedom Flotilla. They really changed public opinion in the Netherlands, and even in a country that has been historically really supportive of Israel, I think the majority of the people right now no longer believe that it's just a matter of Israel defending itself. יש היום תנועת חרם בכל מדינה מפותחת וגם בהרבה מאוד מדינות מתפתחות. כלומר זה באמת כבר תנועה עולמית. יש קהילות יהודיות בצפון אמריקה ובאירופה שמעורבות מאוד בתנועת החרם, וזה גם מאוד עוזר להבין שלא כל יהודי הוא בהכרח ציוני ולא כל ביקורת על ישראל היא אנטישמיות. מה בעצם ישראלים אמורים לעשות? אז הפעולה שהם צריכים לעשות היא פעולה קצת אחרת, לא רק לא לקנות בסופר, אלא לנצל את העובדה שהם נגיד מבינים עברית ושהם מכירים את החברה הישראלית כדי לעזור למטרה המרכזית של החרם. בקרב הציבור הישראלי היו כאלו שנמנעו מרכישת מוצרים מההתנחלויות כבר לפני עשרות שנים. זה אולי השקיט את המצפון, אך דבר לא השתנה. על פי העיסוק הפוליטי והתקשורתי בימים האחרונים, נראה כי החרם העולמי כבר החל להשפיע בפועל.